היי hey, חברים, מעניינים, עומר בן אברהם, נעים מאוד למי שלא מכיר. בדרך כלל אני אתן לכם ככה דברים מהשטח, שתראו ותלמדו. היום אני רוצה לתת לכם ככה איזו המלצה לקורס סופר חם, על מנטור מיינד של יור לוסטינג ונדל"ן לעניין. סופר מעניין, אני עשיתי את הקורס הזה אישית לפני שישה חודשים, אני בערך כלל תמיד לוקח קורסים ומתעניין ולומד, משדרג את עצמי. בין אם אתם יזמים מתחילים, בין אם אתם עושים את זה פעם ראשונה או קצת מתקדמים, או כמוני עושים פליפ לחודש, זה לא משנה. יש שם את המידע, כל כך הרבה מידע, שאני חושב שחבל, חבל, חבל לא לקחת. זה מחשבונים, וקורסים ככה, אנציקלופדיות נדל"ן, ומנטור מיינד, ציור מוחות. אני עשיתי את זה עם דני בטור, שהוא אלוף העולם, ויש את טל לוי, שאני מעריץ, גדול מאוד שלו, ורבים וטובים, כדאי מאוד לקחת. מעבר לזה, אני הכנתי לעצמי פה איזה שליף ככה, כדי שאני אזכור כל מה שנותנים, אבל איזה גישה לכל המסלולי מנטור מיינד של כל ה... שכל מה שהיה עד עכשיו, וגישה לקורס נדל"ן, ומנוי לימוד לאתר שלהם, וגישה להקלטות ארוחות, ומחשב עונים, ואנציקלופדיה נדל"ן, ו, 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 ו. אני חושב שעלות מול תועלת מאוד כדאי, תמיד כדאי לשדרג את עצמך, לא משנה מתחיל או מתקדם. בסדר? גם אני, אני אומר, כשאני עושה פליפ לחודש ואני בשטח, עדיין שווה, קיבלתי טיפ אחד מדני בתור, שהיה שווה לי את כל הכסף של הקורס. אז כשאתם מקבלים מוצר טוב, כיף לפרגן. לי כיף לפרגן, במיוחד לליאור ולכל צוות האתר, שתמיד נותנים מענה. ואתם רואים מה נעשה פה בפורום הזה, זה פורום תמיכה מטורף. אז ככה, מגיע להם, וחבר'ה, תודה רבה. ותודה לדני אלוף, שהיה לי הכי כיף בעולם להיות איתו, ולטל ולכולם. חבר'ה, שאפו. Uh, נתראה בעזרת השם בטיפים הבאים ובצילומים הבאים ואפילו אולי ככה uh, ניתן לכם איזה לייב עם דני בעצמו. יאללה, אז נתראה, מגיע להם חברים ומגיע לכם כדאי, כדאי, כדאי.